אחיותיי ואחיי הישראלים, אני פונה עליכם היום כשאנחנו בעיצומה של מלחמה עזה שהכריז עלינו אויב אכזר. אני פונה עליכם כשכוחות צהל לוחמים בחזית רחבה, כשרבים מאיתנו תחת אש ונמצאים בחוסר ודאות, כשמתינו מונחים לפנינו, וכשכוחות החירום, הרפואה וההצלה עושים מאמצים כבירים להצלת חיים, וגופים שונים פועלים לשקף לנו באופן אמין ומדויק את תמונת הקרב, הנפגעים והנעדרים. הרגעים האלה קשים מנשוא. כולנו אבלים. אבלים ודואבים מרה על זיו העלומים וחמדת הגבורה, וקדושת הרצון ומסירות הנפש של הנספים במערכה הכבדה. כולנו ראינו את אויבינו שתוקפים באכזריות לא אנושית. קשישים, נשים, משפחות, תינוקות, מכל רקע, מכל אמונה, בקיבוצים, במושבים, בערים ובעיירות. חיות אדם, כן, חיות אדם מפלצתיות שלא מבחינות בין דם לדם, שטובחות ושובות, פעוטות ונשים זקנות, שיוצאות למסע קטל שמטרתו צעירים תמימים במסיבה, שכל חטאם הוא היותם ישראלים, שרצו לשמוח, שרצו לחגוג. אלה אויביך ישראל, ועליהם אנחנו נגבר, בכוח צבא ההגנה לישראל, וכוחות הביטחון שלנו, ובכוח רוחנו. כפי שכבר נאמר, זו ברירת חיינו, להיות נכונים וחמושים, חזקים ונוקשים, או כי תשמט החרב מידינו ויקרתו חיינו. מעשה התועבה הזה שהחל בעיצומם של שבת וחג, תוך חציית קו הגבול והמשיך בתקיפת קו המחרשה, הוא חטא בל יכופר. חטא שמובל לא רק בידי ארגון מחבלים רצחני, אלא בידי ציר רשע שבסיסו באיראן, וגרורותיו פועלות שוב ושוב לערער אותנו, את רוחנו, את ריבונותנו, את מי שאנו כעם וכמדינה. אחיי ואחיותיי, אנחנו במלחמה על הבית, ואנחנו ננצח. מדינתנו נאבקת משחר קיומה על עצם החיים, על עצם הזכות להיות עם חופשי בארצנו, ואל מול כל צר ואויב, פעם אחר פעם, אנחנו מגלים את חוסננו, ואת רוחנו הבלתי שבירה, מתגברים כארי, מוצאים תעצומות נפש, קמים מתוך תהומות האבל והיגון, ומסתערים. מכריעים את האויב, ומקים בו עד חורמה. מבהירים שאנחנו פה לתמיד, על אדמתנו, במדינתנו, מנצחים ובונים עוד ועוד קומות, במקום אלה שחרבו. מאורעות הימים האלה הם חלק ממלחמה רבת פנים ורבת היקף. מלחמה כזו לא נגמרת בהרף עין. למלחמה כזו יש גם מאפיינים פסיכולוגיים שאני מבקש להדגיש בפניכם. אויבינו עושים כעת מאמצים פסיכולוגיים כבירים באמצעות מתקפות סייבר והפצת סרטים ודיווחים שקריים כדי לטעת בליבנו פחד וחרדה. הם מעריכים שזה מה שיחליש אותנו. הם טועים. יש פה עובדה שלא ניתנת לערעור. גם הפעם מדינת ישראל תנצח, אין לנו שום ברירה אחרת. אזרחי ישראל היקרים והאהובים, אני יודע כמה קשה. אני יודע כמה כואב. אבל הרוח הישראלית ניצחה תמיד, והיא תנצח גם הפעם. ביקרתי לפני שעות אחדות פצועים ומשפחותיהם, וראיתי שם גדלות נפש כלל ישראלית. ראיתי, והאמינו לי, כשאני אומר זאת, אויבינו טעו מרה בעומדן עוצמת הרוח הישראלית. כי גם בתוך הכאב המפלח אפשר לראות את הכוח הישראלי במלוא עוצמתו, בזכות ההירתמות והאחריות, בזכות רוח ההתנדבות והערבות ההדדית העצומה שאנחנו רואים מכל עבר, בזכות תמיכת יהדות התפוצות וידידינו ברחבי העולם.
בזכות האור הגנוז הישראלי, שפרץ כאן באחת, והוכיח איזה עם נפלא ומופלא יש לנו. בזכות כוחות הביטחון, החירום וההצלה, בסדיר ובמילואים גם יחד. אזרחים ולוחמים נפלאים מכל החברה הישראלית, שביותר מ-100% התייצבות והתנדבות, הניחו את כל המחלוקות בצד, ובפעולות גבורה דמיוניות, תוך חירוף נפש ממש, קמו בלי מתי ובלי אן וכמה, ויצאו להגנה על הבית. אני מבקש מכולנו, בואו נשמור על רוח הגבורה הזאת ועל היחד הזה, זה הנשק הכי עוצמתי שלנו. ננהג באחריות, נימנע מהפצת סרטונים ושמועות לא מבוססות שמשרתות את מלחמת התודעה של האויב. נמלא בקפידה אחר הוראות פיקוד העורף, ונזכור, המסע שלנו לניצחון עובר רק בנחישות, רק באמונה בצדקת הדרך, רק יחד, כאיש אחד ולב אחד. בל נשגה באשליות, ימים קשים לפנינו. זה הזמן להתאחד מול האויב, להתאחד ולפעול כאגרוף נחוש. זה צו השעה והוא צו חירום. אחדות ישראלית, הן בעם, הן בכנסת והן בממשלת חירום. אני מבקש בשם העם כולו לשלוח תנחומים למשפחות השכולות, לחזק את כוחותינו בשטח ואת המשפחות הדואגות, להתפלל לרפואת הפצועים בגוף ובנפש, לחזק, לחבק ולסייע לכל האוהבות והאהובים שנמצאים עכשיו בחוסר ודאות בנוגע ליקיריהם, ועוברים סבל בל יתואר. כולנו איתם, ונמשיך לפעול בכל הכוח, להתרת הספקות ולהשבת יקיריהן הביתה במהרה. אסיים בתפילה זכה לביטחון ולשלום. עלינו ועל כל ישראל, חזק את ידי מגיני ארץ קודשנו, והנחילם אלוהינו ישועה, ואתרת ניצחון תאתרם, ונתתה שלום בארץ, ושמחת עולם ליושביה.